אם יש לכם אתר משלכם ואתם רוצים להוסיף הודעה קצרה מנצנצת יש המון כלים לכך חינמיים באינטרנט וכלי אחד נמצא בכתובת הזאת ג'יגה גליטרס קום נמצא אותו ונפתח את הכרטיסייה שלו ונבחר פרמטרים הטקסט שלנו יהיה הפעם בי הפי, עם סימן קריאה והפון טקסט מה שאנחנו רוצים אני אשאיר את זה כמו שזה אני רוצה אותו קצת יותר לארג' וזווית הראייה של המודעה אני רוצה משמאל כלפי ימינה למעלה ואני בוחרת את הנצנוץ המתאים לי למצב הרוח. אני אקח את הנצנוץ עם הכוכבים הללו, אבחר ללא שדו, ללא צל, אשאיר את היתר ו-create text. הנה ההודעה הקטנה שבחרתי, ככה היא נראית, כדי שהיא תהיה אצלי בבלוג. אני מסמנת את מה שכאן בתוך התיבה שזה קידוד html סימנתי לחיצה קליק ימני על העתק אני הולכת לאתר שלי או למקום שבו אני יכולה להכניס קידוד html ואני עושה קליק ימני והדבק ואני מציגה את מה שכתבתי ויש לי את הכתבה הקטנה הזאת מנצנצת ויפה ונחמד מאוד